אתה הוא אדוני אלוהינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד ובד יהיה. יהיה ובד בד זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף סמים לך, קח משה אל אדוני ויאמר. יהיה בבד בד זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף סמים לך, קח משה אל אדוני ויאמר. יהיה בבד בד זכה ולבונה, סמים וחלבנה ושחלת, נטף סמים לך, קח משה אל אדוני ויאמר. היה הוא ידה ובדבה הקזו אנו ולאווה מויה מסהן בלחאו תלו חשבה פותנה ממסה חלה חוקה או שמה לאו הווירמיהו. היה הוא ידה ובדבה הקזו הנו ולאווה מוי מסה הן ולחאו תלו חשבה פותנה ממסה חלה חוקה או שמה לאו הווירמיהו. היה הוא ידה ובדבה הקזו הנו ולאווה מוי מסה הן ולחאו תלו חשבה פותנה ממסה חלה חוקה או שמה לאו הווירמיהו. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבער לך שמה קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר ויקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר בהטיבו את הנרות יקטירנה, ובעלות אהרון את הנרות בין ערבה יקטינה קטורת מלפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנן פיתום הקטורת קצת 368 מנים היו בם, 365 כמניין ימות החמה, מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ו3 מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלוך אובנה ביום הכיפורים, ומחזירה למכתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. ו11 סמנים היו בה, ואלו הן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 מנה, מור וקסיע ושיבולת נרד וחרקום, משקל 16 מנה, הכוסט 12, קילופה 3, קינמון 9, בורית קרשינה 9, קבין יין כפריסין, שאין תלת וקבין תלתה, באם לא מצא יין כפריסין מביא חמר, חיבר עתיק, מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו,
רבי נתן הבבלי אומר אף כיפת הירדן כל שהיא אם נתן ודבש פסלה ואם חיסר אחת מכל סממניה חייב מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף בורית קרשינה למאיבה כדי לשפות בה את הציפורן כדי שתהנה יין קפריסין למאהובה כדי לשרות בו את הציפורן כדי שתעזה ועלו מי רגליים יפין לה אלא שהם מכניסים מי רגליים במקדש מפני הכבוד. תניא רבי נתן אומר כשהוא שוחק אומר הדק היטב היטב הדק מפני שהכל יפה לה ושמים פיתם על החצאים כשרה לשליש ולרביע לא שמענו אמר רבי יהודה זה הכלל אם כמידתה כשרה לחצאין ואם חיסר אחת מכל סממניה חייב מיתה. תנא ורקה ברחת ל60 או ל70 שנה הייתה של שיריים לחצאין ועוד תנא ורקה פרה אילו היה נותן בה קור טוב של דבש אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה ולמה אין מערבין בה דבש מפני שהתורה אמרה כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו של אדוני. ויאמר עליהם ישראל אביהם אם כן אפוא זאת עשו קחו מזמרת הארץ בכליכם והורידו לאיש מנחה מהצורי ומהדבש נכות בלות בוטנים ושקדים. ויאמר עליהם ישראל אביהם אם כן אפוא זאת עשו קחו מזמרת הארץ בכליכם והורידו לאיש מנחה מהצורי ומהדבש נכות בלות בוטנים ושקדים. ויאמר עליהם ישראל אביהם אם כן אפוא זאת עשו קחו מזמרת הארץ בכליכם והורידו לאיש מנחה מהצורי ומהדבש נכות בלות בוטנים ושקדים. אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך אדוני יושיע המלך יעננו ויום קורנו וערבה לאדוני מנחת יהודה בירושלים כי מעולם וכשנים קטמוניות. ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ועבר אדוני לנגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות ופסח אדוני על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. ויעש את המנורה זהב טהור מקשה עשה את המנורה ירחה וקנה גביעיה כפתוריה ופרחיה ממנה היו ושישה קנים יוצאים מצידה שלושה קני מנורה מצידה האחד ושלושה קני מנורה מצידה השני שלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור בפרח ושלושה גביעים משוקדים וקנה אחד כפתור ופרח כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה ובמנורה 4 גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה לששת הקנים היוצאים ממנה כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולם מקשה אחת זהב טהור ויעש את נרותיה 7 ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה. אדוני להושיעני ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני. וזה מעשה המנורה מקשה זהב עד ירחת פרחה מקשה היא כמראה אשר הראה אדוני את משה כן עשה את המנורה. ויאמר משה אל אהרון קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם כי יצא הקצף מלפני אדוני היכל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה וירוץ אל תוך הקהל והנה היכל הנגף
בעם ויתן את הקטורת ויכפר על העם ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד והמגפה נעצרה. ויאמר משה אל אהרון קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם כי יצא הקצף מלפני אדוני אל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה וירוץ אל תוך הקהל והנה החל הנגף בעם ויתן את הקטורת ויכפר על העם ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד והמגפה נעצרה. ויאמר משה אל אהרון קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם כי יצא הקצף מלפני אדוני אל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה וירוץ אל תוך הקהל והנה החל הנגף בעם ויתן את הקטורת ויכפר על העם ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד והמגפה נעצרה. ואני שיר עוזך ורנן לבוקר חסדך כי הייתה משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס לי משגב הייתה כי חסדך לבוקר ורנן עוזך אשיר ואני אשיר עוזך ורנן לבוקר חסדך כי הייתה משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס לי משגב הייתה כי חסדך לבוקר ורנן עוזך אשיר ואני אשיר עוזך ורנן לבוקר חסדך כי הייתה משגב לי ומנוס ביום צר לי. לי צר ביום ומנוס לי משגב הייתה כי חסדך לבוקר ורנן עוזך אשיר למנצח בנגינות מזמור שיר אלוהים יכוננו יברכנו יאר פניו איתנו סלע לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועתך יודוך עמים אלוהים יודוך עמים כולם ישמחו ורננו לאומים כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ תנחם סלע יודוך עמים אלוהים יודוך עמים כולם ארץ נתנה יבולה יברכנו אלוהים אלוהינו יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי הארץ. ויעמוד פנחס ויפלל ותעצר המגפה. וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון בצל שדי תרונה נאמר לאדוני מחסי ומצודתי אלוהי אפתח בו כי הוא יצילך מפח יכוש מדבר אבות בעברתו יעשך לך ותחת כנפיו תחצה צינה בסוחר עמיתו לא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם מדבר בעופל יהלוך מכתב ישוט צהריים מפול מצידך 1000 ורבבה מימינך אליך לא ייגש רק בעיניך תביט בשלומת רשעים תראה כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך לא תאונה אליך רע בנגע לא יקרב ואוהליך כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך יבהך חלך על כפיים ישאונך פן תיגור ואבן רגליך על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר בתנין כי בי חשק אפלתהו עשה גבהו כי ידע שמי יקראני ועיניהו עמו אנוכי וצרח על עצהו אכבדהו אורך ימים אשביעהו והרהו בישועתי. אשת חיל ממצא ורחוק מפנינים מכרה בטח לבעלה ושלל לא יחסר גמלתהו טוב ולא רק כל ימי חייה דרשה צמר ופשתים ותזבח חפץ כפיה יתה כעניות סוחר ממרחק תביא לחמה ותקום ועוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוג לנערותיה זממה שדה ותקחהו מפרי כפה ענת הכרם חגרה בעוז מותניה ותמת זורותיה תמה כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נראה ידיה שילחה בקישור בכפה תנחוף עליך
כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון, לא תירה לבית המשער ככל ביתה לבושנים. מרבדים עשתה לה 6 ברגמן לבושה נודע ושערים בעלה ושבטו עם זקני ארץ סדין עשתה בתים קור בחגור נתנה לה כנעני עוז והדר לבושה ותסרג ליום האחרון פיה פתחה וחוכמה בתורת חסד על לשונה צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל קמו בניה וישרו בעלה והללה רבות בנות עשו חיל והטלית על כולן השקר אכן באבל היופי אישה יראת אדוני תתהלל תנו לה מפרי ידיה והללוה בשערים מעשיה אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה קבל רינת עמך סגבנו תהרנו נורא נא גיבור דורשי ייחודך כבבת שומרם ברחם תהרם רחמי צדקתך תמיד גומלם חסין קדוש ברוב טובך נהל אבתך יחיד גאה לעמך פני זוכרי קדושתך שוועתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תלומות ברוך שכבוד מלכותו יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שבזכות קריאת פיתום הקטורת בזכות פסוקה ותיבותיו ואותיותיו וטעמיו ונקודותיו והשמות היוצאים ממנו מראשי תיבות בסופי תיבות בחילופי תיבות שיכבשו רחמך את כעסיך מעלינו ותתנהג עמנו אדוני אלוהינו במידת החסד ובמידת הרחמים ותיכנס לנו לפנים משורת הדין ובטובך הגדול ישוב חרון אפיך מעלינו ומעל כל עם ישראל ומעל כל היראים לך וראה בין חמלתך הצרה גופנו מוכים ומעונים ושלח רפואה שלמה לכל החולים ובכוח שם אמור למלאך המשחית לבל יבוא אל ביתנו לנגוף אות ואשר כבר היו מאורי אור 4 מילואים שהם מספר עם כללותיהם ובסגולת לימודנו בפיתום הקטורת יהיו להם מאורות וישימו מר למתוק ובכוח שם ובכוח אלו השמות צווה למלאכיך הקדושים הממונים על השמירה שישמרו וימלטו לכל מי ששומע את פיתום הקטורת הזה מרעש ומרוגז ומדבר וממגפה ומכל דבר רע ושמור צאתנו בואנו מעתה ועד עולם ובכוח שם תקרא רוע גזר דיננו בסגולת שם וחילופו שהוא שם תחריד בתשמיד כל המשחיתים וכל המקטרגים כאריה תשק לעומתם שלא יגעו בנו ובמלבושנו ויהיו למאורות 4 אותיות שמך הגדול ובכן יעלו כל ניצוצות הקדושה אשר בתוך הקלי ואל מקום קדוש יהלכו ונשארים הקלי פגרים מתים בחזך תצמית אויביי ועבדת כל צוררה נפשי כי אני עבדך ותקיים בנו מקרא שכתוב ונתתי שלום בארץ ושכבתם באין מחריד והשבעתי חיה רע מן הארץ בחרב לא תעבור בארצכם יהיו לרצון עם רפי בגיון ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי